למה חשוב לך בית ספר משותף בתל אביב? חשוב לי כי אני מרגיש היום המסגרות החינוכיות שמוצעות בתל אביב. בתל אביב ובכלל בארץ מה שקיים זה או מסגרת ממלכתי דתי שנקרא, שהולך ונהיה יותר ויותר דתי קצת יותר מדי קיצוני למה שאני מאמין בו, ולעומת זאת החילוני הרבה יותר מדי חילוני, אז קשה למצוא משהו שהוא באמצע. המסגרת הזאת תאפשר משהו שהוא ככה, אפשר לקרוא לזה מיינסטרים או משהו כזה, שגם ערכים יהודיים וגם לימודים וגם פלורליזם וכל הדברים האלה, אז אני חושב שזו יוזמה ברוכה ויש מקום לזה בתל אביב ובכלל כמה שיותר. אחלה, תודה.